שלום רב לכם, היו ימים. היו ימים שהאורח שלנו היום יליד שכונת פלורנטין בתל אביב, למד יחסים בינלאומיים, מזרח תיכון ומשפטים וקיבל תואר שני במשפטים במכון ללימודי החברה בהאג שבהולנד. היו ימים שהוא היה חבר כנסת במשך עשר שנים מטעם הליכוד והמרכז החופשי, ועל שמו יש כמה וכמה חוקים חשובים מאוד, כמו שעון הקיץ, איסור עישון במקומות ציבוריים, מניעת הלנת שכר של פנסיה, שוויון בין נשים לגברים גרושים בתשלום מזונות על פי ההכנסה, ועוד ועוד. היו ימים שהוא כתב והלחין שירים מפורסמים, כמו מים לדוד המלך, איזבל, כוכבים בדלי, ציסו את ירושלים, ועוד ועוד, ועד היום הוא כותב ומלחין שירים ופזמונים. לאחרונה יצא לאור ספר השירים השני שלו, זה הספר, ואין לעונג שכחה, שעיקרו מוקדש לשירי אהבה. אחרי שלום, עקיבא נוער. שלום, רב אהרון. איך בכלל התחלת את קריירת הכתיבה וההלחנה שלך? זאת לא קריירה, זה פשוט נבע ממני, מאז שהייתי ילד. כילד... מאז שהיית ילד? כן, כילד הייתי מין חוזליטו כזה, שר... בכל האירועים של בתי הספר השונים. Uh -huh. ומתוך כך התחלתי גם לחבר לעצמי מילים ולחנים. עכשיו, מילים, אני יודע בדיוק מה אני עושה. אני כותב, אני מוחק, אני משנה. מנגינות, מה שבא מהבטן, אין לי שום השכלה מוזיקלית. מה שבא מהבטן, uh -huh. זה מה שבא. למשל, סיסו את ירושלים, עמדתי בפקק ליד בית מעריב, והתעצבנתי על הפקק ועשיתי ככה. סיסוי... בתוך האוטו. כן, סיסוי את ירושלים. ואת המילים גם כתבת בתוך הפתעת? לא, את המילים הרכבתי לתוך זה. המילים הם חלקם, או לא חלקם, הם ליקוטים מתוך ישעיהו של חלקי פסוקים. אם כי להפתעתי המוחלטת, די לאחרונה, אני חיפשתי מאין לקחתי את מטבע הלשון, סיסוי את ירושלים. לא מצאתי אותה. בעצמך, עד היום אתה לא יודע. לא, אין, אין. בתנ״ך אין את מטבע הלשון הזה. ממוחי הקודח. ממוחי הקודח. עכשיו תשמע, קוריוז, כשלמדת בהולנד, היית שם גם כתב של כל ישראל. אני כן. אפילו זוכר את זה. אכן, כן. יצא לך להיות העיתונאי הישראלי היחיד שראיין את כוכב הביטלס ג'ון לנון ואת אשתו יוקו אונו, במלון שלהם זה היה בהולנד? הם היו, הם היו אז במה שאני קורא שביתת שכב. הפגנה לשלום, שהיה חלק מירח הדבש שלהם. כן. והם שכבו בסוויטה המלכותית של מלול הילטון. באמסטרדה. באמסטרדה. אני, כשהגעתי למקום, המקום היה מלא, עמוס, עיתונאים, שדרים, כתבים, כל מה שאתה רוצה, מעל למיטה, מתחת למיטה, רולוסטרות, הכל. ראיתי ש... לא תהיה תפארתי על רעיון כגון זה. יצאתי החוצה. באת עם מכשירות שלטה? באתי עם מכשירון, חבל שלא הבאתי משהו מהימים ההם, מין עם סרט, עם, שלושה, עם שלילים, שלושה וחצי, מצ'וקמק לגמרי. והאמת היא שלא ידעתי בדיוק אפילו מה אני הולך לשאול אותם. ולמעשה זה לא היה רעיון. זאת הייתה שיחה. אז רגע, לא, אני מבין, אז היו מלא עיתונאים, ומה עשית? אני חיכיתי בקצה מרכוב. המסדרון. וכשכולם פרשו, באתי, נקשתי בדלת ככה בחוזקה, מישהו פתח לי איזה חריר, אמרתי בקול רם, כי אני כבר ידעתי איפה הוא נמצא, ראיתי אותו במיטה, I want to interview Mr. Lennon, ואז לפני שההוא טרק לי את הדלת בפנים, לנון צעק מבפנים בקול מהאנפף כזה, let the voice of Israel come in. אה, הוא ידע שאתה ישראלי? אני לא, אני צעקתי, I'm from the voice of Israel, I would like to interview Mr. לנון, וכך התחילה השיחה. הוא אמר להוא לצאת לעשר דקות, הוא יצא לעשר דקות, חזר כבוד. והם שניהם, הוא ויוקו, נשארו במיטה כשדיברת איתם? הם במיטה, מפעם לפעם... לנון, בתוג הלבנה, במראה של ישו, היה <laughs> ניגש של ויטרינה ענקית שהייתה שם, מנופף באיזו תנועה אפיפיורית, וכל הנערות והילדים שמתחת היו, היית שומע את ההמולה והצהלה, חוזר למיטה, והגיטרה הייתה, לא רואים אותה, כאן הייתה גיטרה גם, mm -hmm. וכך התקיימה השיחה, שהאמת היא שהוא רצה לדבר, ואני חושב שבמידה מסוימת, אני לא מכיר... רעיון כזה שיש בו כל כך הרבה עליו וממנו והשקפותיו וכולי. היה עשרים רגע, עשרים וחמש דקות של שיחה. והם גם שרו, אתה הקלטת אותם שרים 아, גם? אה, בוודאי. בין השאר שאלתי אותו אם הוא יודע איזה שיר... בעברית. איזה... אני שאלתי אותו באנגלית. אם כן, הוא אם איזה... הוא מכיר שיר, שיר בעברית. יודע איזה שיר ישראלי. ואז הוא ענה לי, only have a nagילה. have a nagילה, okay. כמובן. אז שאלתי אותו אם הוא מוכן שאני אכתוב לו כמה מילים בכתב אנגלי, ושהוא ישיר את זה. מה, משהו, משהו שאתה כתבת? משהו שאני כתבתי. זה היה שיר שלהקת הרבנות הצבאית שרה, השבועה לירושלים. Mm -hmm. <אז, אז מה, כתבת לו לא את המילים באותיות לא לטיניות? נכון. Uh, לדאבוני, לא כתבתי יותר משורה אחת, כי אני פחדתי שהבחור הזה שהיה בחוץ יבוא. הבאונסר uh, הזה. הבאונסר כן. ויזרוק אותי, כי לפני זה הוא הקליט לי לתוך הטייפ שיר ש- wasn't yet released, וזה דבר אסור לגמרי בבולנג'יה. אז uh, עשיתי את זה מהירות, והוא שר בעברית, זו הפעם האחת היחידה והבלעדית שג'ון לנון שר בעברית, ולא תאמין מה הוא שר. מה הוא שר? ירושלים, נשבענו כולם. לא נפקירך עוד מכאן עד עולם. הוא אמנם שר נפקירש, אבל זהו. מה, צריך להשמיע את זה עכשיו שהאמריקאים יפתחו את השגרירות בירושלים? זה יכול להיות מתאים. זה רעיון? זה רעיון. תגיד לי, עקיבא, איך אתה מלחין, אתה אמרת קודם, זה בא מהבטן, אבל יותר מעניין אותי, אני מבין איך אתה כותב את המילים, אבל את ה... אתה מבין? אני לא מבין. של הפזמונים, אבל איך אתה מלחין? יש לך איזה סוד? לאלחנקי לה, אתה אומר שאין לך השכלה במוזיקה. אין לי השכלה במוזיקה. אה, בוא נאמר, יש, יש עליי השפעות מוזיקליות. אה, קודם כל, אני אוהב מאוד מוזיקה קלאסית. Uh -huh. עכשיו, אני אה, נטרף אחרי השנסונים הצרפתיים והאופי הסיפורי שלהם. כזה ברסאנס כאלה? כאלה ברסאנס, וז'אק שרלס נבור, וז'אק בראל. כשאני בא לפריז, המקום הראשון, אני עולה לגבעת ה... מונמרטר שם במועדונים, השפן הזה, למקומות האלה, עכשיו. עם הגיטרות. לפן אג'יל. לפן אג'יל, בדיוק. ו... <laughs> ו... <laughs> ו... <laughs> לא מזמן הייתי שם. באמת? ברצינות. אני מקנא בך. והשפעה נוספת, כמובן הייתי בתנועת נוער, אז השירים שרפול קרא להם, הישראלים, הלב הרוסיים. רוסיים. והייתה השפעה נוספת, אני הייתי נער, תתפלא, נער מקהלה בבית כנסת. ברצינות. כן. איפה, בתל אביב? בתל אביב, היה באוהל שם, זה המקום שביאליק עשה את ערבי השבת המפורסמים שלו, הייתה מקהלה שניהל אותה חזן ישיש בשם שלמה רביץ, שום קשר ליהודית. ומחר שאמרתי לך שהייתי מן חוזליטו כזה כשהייתי ילד, אז האיש הזה, שאז בן 90 אני חושב, טיפס אל הוריי בקומה השלישית לבקש את רשותם שאני אבוא לשיר במקהלה שלו. Aha. ואז הוריי אמרו לו, יופי, בתנאי אחד. ש? שאתה תלמד את הילד את, הבר... את מה שקשור בבר מצווה, כי אין לנו כסף לקחת מורה. וזה היה הדיל. הבנת. וכל מה שאני, המוזיקה הליטורגית הזאת, והחזנות, וחלק גדול גם ממה שאני יודע mm -hmm. על תפילות וזה, בא משם. תגיד, ומה, בין שיר לשיר, בין פזמון לפזמון, איך הגעת לפוליטיקה הזאת? בא מהבית? הבית בעצם היה בית אה, מוזר באותם הימים. אימא שלי הייתה מפא"יניקית, בארגון אמהות עובדות. אבא שלי היה רבזניסט. מה אתה אומר? זה... איך הם חיו יחד על בוא והם עדיין. חיו 60 שנה נפלא. אז בימים ההם משפחות התפרקו, הקיבוצים, זה... בוודאי. אבל אני מוכרח להודות שאני נכנסתי לפוליטיקה כבר ביומי השמיני. ואיך? מה, מה, מה? ביומי תגיד הש... לי השמ... <laughs> <laughs> ביומי השמיני הייתי מעורב בעניין פוליטיקה. אל תגיד לי שאתה זוכר את ברית המילה שלך. <laughs> פעם... אני לא זוכר, אבל הזכירו לי. מה היה? <laughs> אימא שלי רצתה להזמין לברית. את שרגע נצר. האיש החזק. אתה יודע מי זה שרגע נצר, האיש החזק, האיש שעשה את כל העבודות המלוכלכות לבן גוריון. אבא שלי אמר, על גופתי המתה. מה אתה אומר? וה, וה, והאמת היא שאני עד היום לא יודע מי ניצח בוויכוח הזה. אתה אבל לא ש... יודע אם שרגע נצר היה בברית לא, שלך. לא, אני לו. רק יודע <laughs> שהם חיו באמת יפה מאוד, 60 שנה יחד. אבל מפעם לפעם, כמו בכל זוג, היו תקלות, ואז הוא היה אומר לה, את רצית להזמין את שראגה נצר לברית? והיא אומרת, אתה לא נתת לי? אבל הגעת, אבא שלך היה יותר השפיע עליך בפוליטיקה, כי הגעת דרך הניקוד והמרכז החופשי. האמת היא שאבא שלי כמובן השפיע עליי בפוליטיקה, אבל גם אירועים מסוימים, אני מוכרח לומר, קו פרשת המים שלי היה אלטלנה. אני זוכר את הנאום של בגין, mm. הייתי ילד, mm. שמעתי אותו, וזה השאיר בי רושם עמוק מאוד. זה אותו נאום שמנע בעצם מלחמת אחים באותם ימים. <אז> כן, נכון. וזאת זכותו הגדולה של בגין. וגם איפשהו הייתה לי סימפתיה לאצ"ל, ואני זוכר אפילו כילד באמת, גרתי בשכונת פלורנטין, זכרת ברחוב הרצל. והיה... מהבית שלנו היה איזה מין פשפש, פשפש כזה לרחוב אחר. ויום אחד אני יוצא החוצה כילד, ואני רואה שני חיילים, או של הלח"י או של האצ"ל, עם המטפחות האלה, מדביקים כרוזים. ואני רואה בריטים מכאן ובריטים מכאן, ותוך רגע הם נעצרים. אני תופס את השניים האלה, מכניס אותם לחצר שלי. דרך הפשפש. דרך או... הפשפש, לרחוב הבא, ובזה בעצם לחמתי במחתרת <laughs> כן, אתה, אתה בכנסת אחראי, אמרנו על כמה וכמה חוקים מאוד חשובים. אחד מהם, איסור עישון במקומות ציבוריים. כן. כן? איך נרקם החוק הזה? קודם כל, אני אגיד לפני זה, שאני ניסיתי להיות בחקיקת החוק לא קיצוני מדי. ידעתי שזה מהפכה, כי באותה תקופה כולם ישנו. והיה לי מאבק נורא, הייתה שר דורון, ראש הסיעה שלי, ש... שרת הבריאות היא הייתה. לא בטוח, לא בטוח, אבל היא... באיזושהי תקופה היא גם הייתה שרת הבריאות. ישנה כקטר, והיה קליינר ואחרים שממש לחמו נגד החוק הזה. נגד? נגד. ואני לכן עשיתי את החוק מאוד מתון, רק במקומות מסוימים, למשל, השארתי פתוח, ברים. אמרתי, זה חלק מהעניין. אחר כך האחרים עשו את זה יותר קיצוני. Mm -hmm. אבל זה נולד מקשר שהיה לי עם האגודה למניעת סרטן. הבנתי. והם הביאו את ההצעה לפניי, והיא מאוד נראתה לי, וחשבתי שזה חשוב, והלכתי על העניין הזה. כן. Okay. וגם <אח> החוק הזה של שעון הקיץ, למה זה אז חשוב לך עניין שעון הקיץ? זה איכות חיים. זה, אני עד היום, כשמגיע ערב, ויש עד שמונה בערב אור, יש לי אור בעיניים. וכשמגיע חמש בחורף והחושך, אני מתכנס. זה חלק <laughs> מהווייתי. אבל אני מוכרח לומר שהחוק שאני הגאה בו ביותר, כן. זה דווקא החוק בנושא הפנסיונרים. שאסור להלין את שכרם. זה, היה חוק כזה לגבי עובדים רגילים. כי עובד רגיל יכול לשבות, יכול לעשות, יש לו סנקציות. כן. הפנסיונרים, שזאת הייתה שקריאה החלשה, מה הם יעשו? ואני הבאתי תיקון שאומר להשוות את התנאים של פנסיונרים לתנאים של עובד רגיל, וניהלתי בעניין הזה מאבק דווקא נגד ההסתדרות, שהייתה... למה? מה היה להסתדרות נגד זה? ההסתדרות הייתה הבוס של קופות הגמל, אה. שהעסיקו המון עובדים, והם היו נגד. אבא ברם, אבא של עוזי, היה מאוד חריף נגד. ועל בוזנינו, ובסופו של דבר, וזה לקח לי שלוש כנסות עד שהצלחתי להעביר את החוק הזה. ומעניין, אני מדבר על העיתונות. זה היה חוק שאני טרחתי עליו מאוד, הוא היה חוק חשוב מאוד לדעתי. אני חושב שלכל אורך התקופה, כי הוא קיבל אולי שלוש שורות צנועות בדבר או משהו כזה. באמת בזה. חוק חשוב. כן. לעומת זה... לא עשיתי שום דבר בעניין של איזה פרשת ילדי יונדוף. אתה זוכר את דבר כזה? היה פעם פרשה של ילדים שנחטפו. ויום אחד אני עובר על יד בית מעריב, והצלם, רחמני, אומר לי, בוא, בוא, ילדי יונדוף עכשיו פה בניידת, תיכנס להגיד להם שלום. אני אומר, אני לא עוסק בזה. מבחינה זאת, אני חסיד של גאולה כהן, שאם היא לא עוסקת במשהו, היא לא... תעסקתי, היא לא עוסקת. היא לא עוסקת. אני אומר, לא, לא, תיכנס. אני נכנס, ולמחרת יום שישי, דף ראשון, ראשון, דף ראשון, רחב. <laughs> חבר הכנסת נוף מתעניין בילדי יונדוף. ככה העיתונות עובדת. עכשיו אני רוצה לשאול אותך בכלל, איך, איך קיבלו אותך בכנסת, כי כבר היית אז פזמונאי. כן. אה, היית משהו שונה בנוף, תראה, אדון נוף. אה, כן, הייתי משהו שונה, והאמת היא גם שזכיתי. ששני פזמונים שלי אפילו הוקראו מעל בימת הכנסת. אחד אחרי ביקור סאדאת? אחד בקשר לביקור סאדאת, שאותו אני עצמי קראתי. מה קראת בכנסת? בכנסת, מעל בימה. כן. כי אני חשבתי לעצמי, מה אני כבר... 19 חברי כנסת דיברו אז. ואני אמרתי לעצמי, כולם רוצים להיות בפרוטוקול, מה אני כבר יכול לחדש עם כל הקלישאות? ואז קראתי שיר, הרי הוא כל הארץ, הללויה וכולי. ומה הייתה הפעם השנייה? זה קשור היה לביקור סד"כ. הפעם השנייה היה דיון בכנסת על הזמר העברי, וראש ועדת החינוך, זבולון אורלב, היה צריך לנאום, ולפני הנאום הוא שמע אותי קורא באיזשהו מקום פזמון על העברית ועל הזמר העברי, ואמר, יש לי את הנאום. והוא קרא את <עוד> ה... הוא לקח את השיר שלך. הוא לקח את שלך. השיר שלי וקרא אותו... במקום לנאום, הוא קרא את השיר שלך. הוא קרא את השיר שלי. הבנתי. <עוד> אבל בכנסת אני לא חושב, להפך, אני חושב שבאיזשהו מקום זה היה אפילו ככה מרענן. לפני שנכנסתי לכנסת, היו שני עורכי דין נכבדים שפנו אז שמואל תמיר, במרכז חופשי, ואמרו שזה לא ראוי שמי שמתרועע עם ג'ון לנון, ירוץ לכנסת. אז זהו, זה מה שרציתי לשאול אותך, כאילו. בסך הכל, הרי, הנה, עובדה שאמרו את זה. זאת אומרת, איך הם קיבלו אותך בכל זאת? בכנסת, אני לא חושב ש... שזה יצר איזושהי בעיה. זו הייתה הפעם היחידה שאולי מתוך איזו תחרות. הייתה עוד פעם אחת שבוועד הפועל, הייתי חבר הוועד הפועל של ההסתדרות לפני הכנסת, ואני שם דיברתי, תקפתי את בן אהרון, ומישהי מסיעת מפא"י, או... הזה, אני לא זוכר, אמרה לי, כאן זה, בתוך עידי הנאום שלה, אמרה לי, כאן זה לא מופע. ואז אמרתי לה, גברתי, כשאת מקוששת איזה שלושה פנסיונרים בסניף זרנוגה ג', כשיבואו לשמוע אותך, אנשים באים לשמוע, לש... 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 משלמים לשמוע אותי. איש <coughs> תודקה. וזה, אלה היו שני האינצידנטים היחידים בנושא הזה, ולהפך היו אפילו כאלה שראו בזה רעננות מסוימת, ואני uh, גאה בעובדה שאני לא מתויג בקופסה או במסגרת מסוימת. אני... מה זאת בחור... אומרת? אני לא רק פוליטיקאי או רק פזמונאי. אה, תכף תכף, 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 תכף אני רוצה לשאול אותך על זה. אני, אני, אבל... בוא אני... בוא נשאר לא... עוד רגע אבל בכנסת. כן. כי עברו כבר שנ... היית שנים, היית עשר שנים. למה, למה לא נגיד 12? 12 שנים היית? שלוש קדנציות, כמעט 12. כמעט 12. כן. אבל עברו כבר שנים מאז. אז מאוד מעניין אותי לדעת מה אתה חושב על הליכוד של היום. היום אין להם אף פזמונאי. אם אתה לא רואה בדברים הזויים פזמון, אז זה נכון. מה אני חושב על הליכוד היום? אני חושב שהוא קטן מדי, משום שאם הוא היה גדול יותר לראש הממשלה הזה, שאני מאוד מוקיר ומעריך, היה יותר עצמאי ובעל יכולת פעולה בלתי מוגבל על ידי... מגבלות קואליציוניות, וזה חבל. בימים שאתה היית בליכוד, בכנסת, כן. היית אומר שהיה יותר מה שנוהגים לקרוא הדר ז'בוטינסקאי מאשר היום, כל המדינה הייתה שונה. והכנסת מבחינה זאת, כמובן שהייתה ראי למדינה כולה, שהייתה יותר פחות הזויה, בוא נאמר. ופחות, ופחות... אני שומע נימה של ביקורת. תראה, יש כמה חברי כנסת שאני ברצון רב הייתי מחליף אותם. אבל בסך הכל, מה שחשוב הוא הראש, הממשלה, וחבל שאין לו את הגיבוי הרחב יותר, שהיה מאפשר לו יותר פעולה. כן. אז התחלת קודם לומר, כאילו להגדיר את עצמך, ועצרתי אותך. וזה באמת מעניין לדעת איך אתה מגדיר את עצמך, מה אתה עורך דין, אתה פוליטיקאי, אתה פזמונאי. אני לא מגדיר את עצמי, אני, אני, אני גם זה וגם זה וגם זה, ואני חי אה, בכל הדרכים האלה, אני חי את חיי. אה, אחד העם כתב אה, פעם באחד המאמרים שלו על כומר שהיה מדען, טוחן, אה, אה, ושאלו את הטוחן הזה, איך אתה מיישב את המדע עם הכומר, והוא ענה להם, כשאני כומר, אני כומר, וכשאני טוחן, כשאני אסטרונום, <אז> אני אסטרונום. ואין מלכות נוגעת במלכות, ואני באיזשהו מקום, כמעט הייתי אומר, סולד מאנשים שהם רק מה שהוא. <אז> אדם יש לו הרבה מאוד פנים וגוונים, וטוב שהוא יביע אותם. עכשיו, הספר הזה החדש שהצגנו אותו בהתחלה, ואין לעונג שכחה, הספר הזה, זה ספר... שרובו ככולו, תקן אותי אם אני טועה, אבל ממה שעברתי וקראתי בו, רובו ככולו שירי אהבה. מה זאת אומרת עברת? אני חשבתי שאתה מתעמק בו. כן, הוא, בניגוד לספר הראשון, שיש בו הרבה נושאים, אז זה ספר שעיקרו, או כמעט כולו, פרט לשיר אחד על ירושלים, הוא שירי אהבה, אם תרצה אפילו קצת שירי תאווה. זה נושא שמעסיק אותך עד היום? זה חלק מהחיים. ו... לא, אני יכול להבין שאדם צעיר זה באמת ככה, זה מעסיק אותו. אתה ו... יודע מה? אני אקרא אתה לך... אתה רוצה ו... לקרוא שיר? לא, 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 אני לא, לא, לא אקרא שיר. למה אני, לא תקרא? אני, לא אני אקרא משהו אחר, שמתייחס למשהו שאתה אה, מדבר עליו. ו... אני בחרתי גם שיר אחד שלך, שזה קשור לא, לא. בעבר. כן, אבל אני רציתי לומר לך, הגיל הוא רק מספר. אוי! זה השיר שבחרת? נו, אז עמוד 95. עמוד 95. אל תחפש, אני זוכר. אז זהו, אז עמוד 95? לא. לא? לא. לא יכול להיות. כן. אה, כן, עמוד 94. 94, בבקשה. הגיל הוא רק מספר שאין בו כדי לומר כאילו אין מחר בדרך הבשר. כן, יש ולא נגמר היין המשומר, מוסיפו וניגר ממי אשר בגר, אף יש בגיל צ'ופר. רוב ניסיון ניכר של פר ושל פרפר, טעוני פר, מתוק עם מר. במרום גיל גם אפשר לנטוץ את הנאסר, לחשוף רצון נסתר, עכשיו, הרי הכל מותר. זה כל... די <laughs> <laughs> מדהים, <laughs> לא הוצאתי מילה מהפה, זה השיר שאני... סימנתי לי לקרוא, אתה ישר הלכת אליו. אז כיוונתי לדעת גדולי. לא, לא, אני כיוונתי לדעת גדולי, מה? לא, אצלי זו הייתה הברקה של הרגע הזה, כי שאלת על הנושא. אתה יכול לתת לי גם דוגמה של שיר אהבה כזה? התחלת להגיד אפילו תאווה שהיית בוחר לקרוא? בוא נאמר, בוא נאמר... לא, הנה, יש פה שיר שאולי זה משקף. Mm. הילכת רוב קסם על גופי, וכל נימיי אמרו מזמור, כשנועמך האינסופי, ניגר את צמאוני לשבור. יש נוגה בחיוך הזה, המתפעם מן המגע, ויש כמיהה מלוא החזה, המתלטף אחוז ערגה. ידך רכה בנגיעתה, פרתה על מיתרי בשרי, ועונג שאותי עתה, הנה זורם אל תוך שירי, המתרונן ומבקש, כי לא ייתם זה הכישוף. וכך תפילה פה על החשש, כי להבה זו לא תסוף. יפה מאוד. אני באמת. אגב, בשיר הזה בא לידי ביטוי גם, היה ויכוח הרי בספרות, בשירה העברית, בין אלתרמן, שהיה איש החרוז, וזך שראה את החרוז כדמי. כדרך... כן. כן. אתה <אח> פה בסוף, אתה מרצע את אוזנך. לאלתרמן. נכון. אני מבחינה זאת רואה את עצמי, אם מותר, בכל הענווה, בדרך של צ'רניחובסקי, אלתרמן, יורם טרלב ואני. זה ככה. או... עכשיו, עכשיו, מי שבעצם נתן לי את הדחיפה על הספר הזה, היה דווקא נתן זך, שהוא קרא את כתיו, כתב היד, אה והעיר הערות גם מחמיאות וגם מעניינות וגם יעילות. אבל הוא לא פעם היה אומר, אבל למה אתה משעבד את הכל לחרוז? ולכן, ולכן גם בהתחלה אני כותב, אני כותב לו הקדשה לאיש שפתח לי שער. ודרך אגב, זה, זה ספר שיצא מכל ההוצאות דווקא בקיבוץ המאוחד. כן. מי החירותניק והקיבוץ המאוחד. אבל, וזה בהמלצת נתן זך. אבל אני חסיד של אלתרמן ושל החרוז. אפילו את הבת שלי קראתי על שם מתוך uh, שיר של אלתרמן, איילת. איילת השחר. איילת השחר במקרה הזה, איילת, איילת, איילת השחר. כן. כן. יפה, יפה מאוד. יש, יש לך עוד uh, שירים בצנרת? זה לא פוסק. אה, ו... באמת? זה לא פוסק, וזה לא... זה לא שאני... Uh, אני פתאום קם בבוקר, ויש לי המון דברים לעשות, אבל תופסת אותי, תופס אותי שורה, או אני שומע משהו, וזה מאיר אותי ל... אגב, גם בספר הזה היו הרבה יותר שירים, שאני חלק גדול, אה, פשוט לא היה מקום, כי יש, בסך הכל היה לי 120 עמודים, והייתי צריך לי לצמצם את זה לתוך המאה ה 20 אז חלק ירציתי, והיו גם תוך כדי הכתיבה אה, שירים שעקרתי והכנסתי אחרים במקומם, כי ברגע שיש לך גם בימה, אה, הדחף הוא יותר לכתוב. אבל... כתבת את, את כל השירים? או את רוב השירים פה, אחרי שידעת כבר שזה חלק, הולך לצאת? חלק חלק, חלק, כתבתי תוך כדי... אין, את... אין לך במגירה? יש המון במגירה. אה, יש במגירה? כן, במה לא. אז זה מה שאני שואל, שעוד יצאו אלה שבמגירה? יש עוד המון, ויש נוצ... ונוצרים. אני שומע איזה משפט מסוים שתופס אותי. או מטבע לשון מסוימת, וזה גורם שאני... זאת אומרת, מה שנוגע למילים, אין לי בעיה. הבעיה אם בעיה זה המוזיקה שהיא, אין לי שום ידע והבנה מאיפה זה בא, אבל זה בא. פנטסטי. עקיבא נוף, תשמע, תודה רבה לך שבאת, פשוט תם זמננו. תודה לך. באמת תודה שבאת. הרגע, לא תם לא זמננו פן... רק לרעיון, לא בכלל. <laughs> לא, לא בכלל. <laughs> מוכן. טוב, אני מודה לך על הרעיון, ושימחת גם... אותי בשיחה. גם אותי. תודה רבה לך. תודה, תודה לך. גם לכם שהייתם איתנו, עוד תוכנית של הימים, גם בשבוע הבא. שלום רב לכם. תודה רבה.